פרק י"ג פסוק ד' בתזריע, ואם בהרת לבנה היא באור בשרו, ועמוק אין מראה מן האור, ושערה לא הפך לבן, והסגיר הכהן את הנגע שבעת ימים. מה זה והסגיר? רש"י ופרשנים אחרים מבואר שצריך להסגיר את האדם לשבוע, שמים אותו בבידוד. אבל חידוש גדול במושב זקנים על התורה, הוא מדייק בפסוק ומדרשים ואומר להסגיר, לא הכוונה להסגיר את האדם, להסגיר את הנגע. עוטפים את הנגע בצבע או במשחה שיקיר אחרי זה אם הנגע התפשט או לא, אבל את האדם לא, לא מסגירים אותו כלל, רק את הנגע. והסגיר אותו, הכוונה מסגירים את הנגע כדי שאפשר יהיה לראות לאחר מכן אם הנגע התפשט, אבל את האדם לא מסגירים כלל.